דקה, אני רוצה לבוא מכיוון אחר. רוב הראשונים מדברים על העניין של הביטול של רבי נתן לרבנו הקדוש. זה פשוט לנו מאוד, מאוד מאוד פשוט. שבאמת לא היה אחד שהתבטל לצדיק כמו רבי נתן. אבל אני רוצה ללכת למסע אחר לגמרי. איזה מסע? של חיבור בעזרת השם של לבנה וחמה. רבי נתן כותב בהלכות ראש חודש הלכה ד' שבעניין של התיקון הזה התחברו לבנה וחמה, התבטלו כל החטאים. כמובן שהחמה זה רבנו הקדוש, והלבנה, בעזרת השם זה כל אחד מאיתנו, אבל בעיקר מורנת. אני בעזרת השם הכנתי איזה משהו, ברשותכם. אני אקריא כמה דיבורים של אנשי שלומנו, ופה בעזרת השם ניקח מוסר כולנו. איך לעסוק בדבר הזה, ניכנס לאיזה מסע רוחני, בעזרת השם, איך מחברים חמה ולבנה. רבי נתן ברבי יהודה, זה אחד מהתלמידים של מורנת. מורנת, יש דבר שנקרא בחסידות ברסלב, שמרות הגדול, רבי נתן קיבץ את כל אנשי שלומנו, ומשם התחילה המחלוקת. היו 5 תלמידים לרבי נתן שנשארו אותו אחר המחלוקת, אחד מהם זה רבי נתן ברבי יהודה, יש לו ספר נפלא, הקרן עכשיו הוציאו אותו בהוצאה נפלאה, כדאי לקרוא. כל דיבור בתוך הנשמה. אז הוא כותב ככה: ותתחיל מחדש לעסוק בספרי רבנו ז"ל ותלמידו הקדוש בגביות בכל יום, ושם תמצא מרגוע לנפשך. מה הוא אמר לך, אחי ידידי, בכל עת שאני לומד אותם, אני מתעל עצמי בגן עדן. כי אני מתחיל, למדתי התורה תיקוב והלכות חול המועד הלכה ד' בלילה, וצעקתי, אפשר 100 פעמים לעצמי, אני אהיה הדבר הגדול הזה. אחים יקרים, מי לא רוצה לטייל בגן עדן? ליקוטי ההלכות זה גן עדן. ותאמינו לי, שאתמול למדתי לי בליקוטי ההלכות חלק א' הלכות ברכות השחר הלכה ג' על המעשה מהבן מלך והשפחה, כמעט יצאתי מדעתי. תראו איזה דיבורים. מה הוא אמר לך, אחי? אני לומד אתה בליקוטי ההלכות, והיה בדעתי כמה פעמים לרוץ בשווקים וברחובות, ולצעוק בקול גדול, אני אהיה כדבר הזה. היש בעולם צדיק כזה, שהיה תלמיד כזה, שהיה יכול לפתור את כל העולם מן הדין? איפה נתפס כאלה דיבורים? ישבתי בלילה וחשבתי בדעתי בסחורה שלנו. תראו מה זה, כאיזה סחורה פה. איזה סחורה יש לנו, אחים יקרים? כל אחד יש לו סחורה. ליקוטי הלכות, ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי עצות, איזה סחורה. תראו מה הוא כותב פה. נמצא חנות כזאת וסחורות מפוארות כאלה, וגם סחורות יפות מאוד מאוד אשר אין מבינים אותם, אבל אינם נמצאים כן אמת סחורות יפות, אבל בחנות הזאת נמצא כל מיני סחורות יפות שבעולם. הוא כותב פה שמורנת ורבנו הקדוש זכה לשאוב ממעייני הישועה, ממעייני החוכמה, על ידי זה הוא יכול לתאר אותנו מהבגדים הצועים. רבי נתן שלומדים את הספר הקדוש שלו, מתחילים בעזרת השם לפתור את עצמנו מהבגדים הצועים שלנו. רבי אברהם ברבי נחמן כותב ככה: כמו שאין ביכולת לקבל מהאדמו"ר זלזולת באמצעות מורנת, אי אפשר לקבל מרבנו אלא אם כן מרבי נתן. ורבי נתן בגודל הענווה שלו הוא מרמז לאנשי שלומנו בעלים לתרופה פעם אחרי פעם. עסקו בספר שלי בליקוטי ההלכות. כל אחד פה ייקח מוסר לעצמו. אם הוא רוצה לעסוק בחיבור חמה ולבנה, לפתור את עצמו מכל הדינים שיש עליו, הוא צריך לעסוק בספרים של מוהר"ן דייקה. אמר, ככה רבי אברהם כותב, שעכשיו שיצאו התפילות שלו בעולם, עתידים לתת דין וחשבון, שהולך יום אחר שאין אומרים אותם. כל יום שאדם עובר והוא אומר ליקוטי תפילות, אמר רבי אלעזר בן עזריה, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. איזה דין שואלים חז"ל? דין התפילה. כל יום שאתה אומר ליקוטי תפילות, אתה פותר את עצמך מן הדין. תראו מה רבי אברהם אומר. והעיקר אחר הסתלקותו שזכינו לתורתו בספרי ליקוטי ההלכות, תקשיבו את הגושפנקה, עתידים לתת דין וחשבון שהולך יום שאין לומדים אותם, אחים יקרים. יש לנו את כל הרפואות בידיים, מה נגיד להשם יתברך, מה נתרונן, מה נגיד לו? מחילה מכבודכם שאני ככה, אבל ביום של הפטירה של הצדיק רבי נתן אומר, הוא ממשיך תוכחה, אבל תוכחה עם ריח טוב. יש לנו כאלה תיקונים שם, כאלה בעזרת השם הבנות פרטיות, איך לעבוד השם יתברך בתוך תשוקה ואהבה ודבקות. ורבי נתן נותן לנו את הכלים האלה. רבי נתן כותב בהלכות שלוחין שצריך לחפש תלמיד יקר ואהוב. רבי אברהם כותב על דיבור של רבנו בחיי מוהר"ן, שרבנו נתן לנו בירור המדמה לכל אחד מאיתנו. אבל בעיקר הוא נתן לרבי נתן. אנחנו סופר מדומיינים. אבל יש כזה תלמיד
שבכל העולם המדומיין שלנו, בכל העליסה בארץ הפלאות שהולך כל אחד בנפש שלו, יש מישהו שיודע לדייק בדיוק כחוט השערה, מה שייך אליך, מה שייך אליי, מה שייך אליך, מה שייך להוא, כל אחד בחוט השערה, בול, להביא לך אותה שבעזרת השם תהיה עבד השם אמיתי, תתקרב לרבנו באמת, אבל אי אפשר לעשות את זה בלי רבי נתן. אי אפשר לעשות את זה בלי רבי נתן, והיום העולם חסר בזה. הרבה לומדים ליקוטי מוהר"ן, אבל אי אפשר להתחיל להתקרב לרבנו באמת, אלא אם כן לא לומדים בכתבי מוהר"ן. רבי אברהם ברבי נחמן כותב בכוך ואור, בשם אביו, שהיה משמש את רבי נתן במסירות נפש, הוא אומר שהיום עיקר הלימוד יהיה בכתבי מוהר"ן, בכתבים של רבי נתן. מי היה מאמין לכזה דיבור? בעיקר מי שרוצה להתקרב לרבנו, יפתח בערך רבי נתן יתהלך. אמרנו השבוע בעזרת השם בכולל, בסעודה שלישית, שרבי נתן הוא חי את הנקודה של רבנו. יש שאלה שפעם שאל אחד מאנשי שלומנו בחיי מוהר"ן, כן, שזה החיים של רבנו. רבנו ספר שם על כל תורה ותורה, איך התגלתה. אז רגע, אם זה החיים של רבנו, אז מה הצד עכשיו ללכת ולספר מה על התורות? ספר על החיים של רבנו. אלא מה התירוץ? שזה החיים של רבנו. ככה רבנו חי. משא ומתן באמונה, זה בדיוק לפתוח בעזרת השם ליקוטי הלכות משא ומתן, ולראות מה רבי נתן אומר. הלכות השכמת הבוקר, איך יהודי צריך להתנהג בבוקר, זה הלכות השכמת הבוקר. איך יהודי בברכות השחר צריך, מה הוא צריך לכוון, זה לפתוח ליקוטי הלכות ברכות השחר. ולראות מה רבי נתן אומר שם, וככה יהודי צריך להתנהג. רבי נתן זה יהודי למופת. רבי אברהם כותב שבכוח רבנו ותלמידו הקדוש, אף פעם הוא לא מפריד, ככה גם רבי נתן ברבי יהודה, כל הזמן אומר, רבנו הקדוש ותלמידו, רבנו הקדוש ותלמידו. יש שתיים רבנו אמר בחיי מוהר"ן, שהם אחד. יש שתיים שהם אחד. רבי נתן כותב בהקדמה לליקוטי הלכות, הוא אומר שם דיבור נוראות. כל דבריי הם דבריו. כל דבריי הם דבריו. אתם קולטים? אין שם שום דיבור שזה לא דעת רבנו. פעם רבי נתן הלך עם קסקט, אמרו מתחת לקסקט קטן יש מוח גדול. איזה מוח? רבי אברהם כותב על תורה קכ"ט, ארץ אוכלת יושביה, שרבי נתן כל כך נאכל להצדיק שהוא נהיה כבר השכל של הצדיק. כל אחד מאיתנו איזה עבר, אחד זה אצבע, אחד זה יד, אחד זה רגל, אבל רבי נתן נאכל להצדיק להיות המוח שלו. ורבי נתן בעלים לתרופה, זה באמת עלים לתרופה. אנחנו כולנו פה חולים. כל אחד פה יודע בנפשו כמה הוא חולה, תאוות ממון, זימה, בר מינן, השם יעזור. אבל רבי נתן, הוא לא רק מגלה לנו שאנחנו חולים, הוא מביא לנו גם תרופה. זה הכוח. אמרתי את זה השבוע, חבר אמר לי, רבנו הקדוש וכן תלמידו הקדוש, הם נכנסים לאדם לבחירה, עוזרים לו בבחירה, בלי לגעת לו בבחירה. זה ממש ככה. רבי נתן נותן לך ללכת כל היום בהרהורי תשובה. איך אני זוכה, איך עכשיו אני צריך לחזר אחר השמחה, איך אני שמחים, איך אני שמח, נו מה אני עושה עכשיו, מחיית כף, מה אני עושה עכשיו, איך אני משמח את עצמי. טוב, אז ברוך השם, נקודות טובות, חשפ"ב. רבי נתן, כל העניין שלו אומר ככה בעלים בתרופה, נחקר בדעתי, עזמרה לאלוהי בעודי, נחקר לי בתוך הדעת, עזמרה לאלוהי בעודי. רבי נתן כתוב עליו שהוא המליץ בסיפורי המעשיות, הוא יכול לראות את הרשע הכי גמור ולהוציא אותו בעזרת השם זכאי. מי לא רוצה מליץ כזה? מי לא רוצה מליץ כזה? אבל מה אתה צריך לעשות? רק דבר אחד, הכי אהובי. לקחת ספר של רבי נתן, איזה שאתה רוצה, ולעסוק בו, ולעסוק בו, ולעסוק בו יומם ולילה. יומם ולילה, אני מספר, רבי נתן כותב בהלכות נזיקין הלכה ד', חז"ל אומרים, בחירתא דמסכתות זה מסכת עדויות. זה המסכת הכי מובחרת. למה? שאדם מספר על עצמו מה שהוא זכה בכוח רבו. כל אחד יודע, מי שפתח ליקוטי ההלכות, בחינה, ורבי נתן כותב גם בהקדמה שהדרושים הם ארוכים ולא נגמרים כביכול, כן? ומה עושים עם הדבר הזה? אז יש דבר אחד שצריך לעשות. ללכת להשם יתברך, כמו שרבי יצחק אמר מקודם, ולבכות להשם יתברך כמו ילד. אני זוכר את עצמי, בעזרת השם מה עשיתי? לקחתי בקבוק בירה בשדה, עשיתי עיגול מסביבי, כמו חוני המעגל. אמרתי להשם יתברך, אני לא יוצא מפה עד שאני מבין ליקוטי ההלכות. לא יוצא מפה. וצועק. אנשים חושבים שזה כאילו, בא לנו בנקל. אתה זוכר ליקוטי ההלכות, אתה חי ליקוטי ההלכות, אתה לומד ליקוטי ההלכות. אצל רבנו הקדוש אין דבר בנקל.
הראיה, מי שיקרא ממורנה, תראה מה רבי נתן עבר, אין שום דבר בנקל. אין שום דבר בנקל, אבל מה? הביזיונות שרבנו מעביר, שלומדים אותם בעומק, מבינים שזה הכל ליטוף של השם יתברך. כמה השם יתברך עשה איתי חסד. רבי נתן כותב, בזה אני אסיים בעזרת השם בהלכות שבת, הלכה זין. רבי נתן אומר ככה, כתוב בחז"ל, יש לי מתנה, כן, בבית דין הזית, שבתי, ואני נותן אותה במתנה בעזרת השם, לעם ישראל. רבי נתן כותב שם ששבת זה בחינת תשובה. האדם הראשון אחרי שחטא אמר, מזמור שיר ליום השבת. ורבי נתן שואל שאלה נפלאה. תשובה, זה כזה כיף, איזה מתנה זאת? איזה מתנה זאת תשובה? אמר רבי אלעזר הכפר, על אדם יגיד חזיר, לא טעים לי, זה רצון קוני. העבירות יש להם טעם הכי נפלא שיכול להיות, כן, בר מינן. אז איך זה באמת? איך זה יכול להיות? אלא מה רבי נתן אומר? שאם בן אדם הולך עם רבנו יד ביד, הוא מבין שכל הנפילות שלו וכל הירידות שלו וכל המעברים שלו וכל המפחי נפש שלו, זה מתנה הכי גדולה מהשם יתברך. זה סוד התשובה, בגלל זה על זה נאמר, ושובו אל השם, על שבת נאמר, כל מה שאתה עובר, רבי נתן יסביר לך איך זה רצון השם, כמה זה בשבילך, כמה אתה צריך את זה. אתה אומר, בוא, מה אני צריך את הדבר הזה? ריבונו של כל העולם, אתה קם יום אחד, אתה אומר, תשמע, אני רוצה לפתוח את הספר של רבנו, ריבונו של כל העולם, אני לא מצליח. מה אני רוצה? אני רוצה לא תשקשר, אני רוצה לעשות פאות, אשתי משגעת אותי. מה פתאום? זה לא יפה לך, זה לא נראה טוב. איזה מכוער אתה, רק ביזיונות אותו, חמנו משפחה, השתגעת, נגנבת, אתה רוצה לנסוע לרבנו באמצע שנה, יש שם טילים, אין שם טילים. אתה אומר, בוא, מה רוצים ממני? בבריאה כולה אני רוצה להיות איש כשר. אני רוצה להיות כמו רבי נתן, לשבת בעזרת השם בבית מדרש עם חברים טובים, ולהתחיל להתברר בדעת של הצדיק, זה מה שאני רוצה. מה רוצים ממני? מה רוצים ממני? לא רוצה כלום. אבל רבי נתן, הוא נותן לנו כזאת התחזקות, כזאת דחיפה. איך להיות איש כשר? שאנחנו, אחים יקרים, אסור לנו שיעבור יום בלי שנלמד בכתבים שלו. אסור לנו, ממש ככה, בתכלית האיסור. שאם כזה צדיק, בעזרת השם, הוריד לנו כאלה רפואות, כאלה סחורות, כמו שרבי נתן ברבי יהודה אומר, למה אנחנו לא נחיה גן עדן, אחים? למה לא נחיה גן עדן? יש לנו גן עדן בידיים. אז קצת מסירות נפש. תפוס איזה חבר טוב, אחי שלי. יש לו קצת הקדמות, תלמד איתו. בסופו של דבר, הדעת של הצדיק, אבל הוא כותב בתורה קוף צדיק ב' נמצאת בספריו הקדושים. האדם צריך מאוד מאוד לעמול בזה, לחיות את זה, לבקש את זה, לחשוף, כל הזמן להעמיק בדברי מורנת, כי שם באמת נמצאים כל הרפואות של השור. רבי נתן כותב בהלכות שבת, הלכה זין, שהמלחמה כנגד עמלק עושה אותה יהושע. רבנו אמר, אני עושה תשובה בשבילכם. איזה תשובה? תשובה הילה. מי יכול בעזרת השם לבטל את זה רישימות העבירה? אבל למטה צריך לתפוס חזק ביהושע. כתוב בתורה, בספר דברים, כן, משה רבנו אומר, אחרי מותי אתם תשחיתו. רש"י כותב שמה, אבל ראינו שיהושע חי, לא ישחיתו. אלא מה? כל זמן שהתלמיד חי, הצדיק חי. ובא אלתיאל בן כנס וחידש, ואנחנו זה אלתיאל בן כנס. אנחנו בכוח רבנו ורבי נתן, שרבי נתן אמר לבת רבנו, השולחן שלי יותר יפה מהשולחן של רבנו. איך יכול להיות? כי התלמידים של מורנת, היה להם אש כזאת שלא היה אותם אפילו תלמידים של מי? של רבנו הקדוש בעצמו. איך? פי 2 בהוכחה עליי. בכוח של רבנו אליך, אחי. אז כל אחד מאיתנו צריך לקחת מזה מושג עמוק מאוד. שפעם אחת בא רבי משה ברסלבר לרבי דוב, נכד רבנו. בא לדבר איתו. וראה אותו תלמיד של רבנו, רבי אברהם דוב. הוא אומר לו, לאיפה אתה הולך? הוא אומר לו, הוא לא פה. הוא אומר לו, בוא תדבר איתי קצת דברי תורה. הוא אומר לו, אבל אתה תלמיד של רבנו. הוא אמר לו, שומע, מה שאתה קיבלת ממורנת, אני לא קיבלתי מרבנו. מה שאתה קיבלת ממורנת, רבי משה ברסלבר, אני לא קיבלתי מרבנו. כי רבי נתן היה לו חיות הנעמות ביער. לא חפשתי שהוא אנשים כשרים, כחיות הנעמות ביער. רבי נתן היה הולך לבוק וצועק את נשמתו, שיש כזה רבי בעולם, כמה יש נפשות לעשות. אמרתי את זה השבוע בעזרת השם בכולל. רבי נתן כותב בהלכות יבום וחליצה הלכה א', שעץ פרי עושה פרי, ואין פרי יותר יפה מרבי נתן. אין פרי כזה. זה טעם שאם האדם תואם אותו, אני פעם בשבת, לא מכילן כבוד החברים, כבוד המקום, לא LSD ולא אקסטות ולא כלום, יכולים להביא לך רגע אחד שליקוטי הלכות נופל לך איזה פאק התנוצצות בתוך אדם. אבל הוא כותב את זה לסירות תחן בשיחה, מה אתם שער בלבי, ואני ידעתי כי גדול השם
מכל האלוקים. זה מה שרבי נתן רוצה להגיד לך. שהשם גדול, לא משנה איפה אתה נמצא. נפלת, ירדת, נשברת, ידע לך השם איתך. בשם השם נעשה ונצליח. חזק וברוך.